שנת 2013-2014 הייתה עונת כדורסל מרתקת. ליגה שהייתה אחת התחרותיות אי פעם עם פלייאוף נהדר ומשחקים מרתקים. אבל כל זה לא היה יכול להכין אותנו לסדרת הגמר המדהימה בין מכבי בזן חיפה למכבי אלקטרה תל אביב. האולם החדש ברוממה היווה תפאורה נהדרת ל-5,000 אוהדי כדורסל שבאו לראות את הדרמה הספורטיבית בין אלופת השנה שעברה, מכבי בזן חיפה, לאלופת אירופה, מכבי אלקטרה תל אביב. סל רדף סל ובסיום ניצחון לצהובים. אבל זאת הייתה רק מחצית ראשונה וההכרעה עברה לתל אביב. המשחק המכריע הגיע להיכל נוקיה. מכבי יש רק בחיפה. 11,000 צופים הגיעו לאולם ומדינה שלמה נצמדה למסך לראות מי תהיה האלופה. ואז זה התחיל. אחרי 40 דקות של כדורסל עדיין לא הייתה לנו הכרעה. הכדור עזב את היד הזה! עוד 5 דקות של כדורסל קבעו את אלופת המדינה. גבירותיי ורבותיי, מכבי אלקטרה תל אביב היא אלופת המדינה לעונת 2013-2014! הגמר היה אחד הגמרים המעניינים והטובים שהיו אי פעם פה. עכשיו זה עומד שוב להתחיל. עונת הכדורסל 2014-2015 מבטיחה להיות מעניינת ומרתקת הרבה יותר. ליגת ווינרסל, שימו חגורות, עוד מעט אנחנו מתחילים.